נאמר לכם שורה של אירועים קשים היום שבסופם לחימה בלבנון. טנק מרכבה עולה על מטען גחון, 6 קילומטרים מהגבול, 4 חיילים. שמי יוני גלר. הסיפור שלי, אני רוצה לספר לכם על מלחמת לבנון השנייה. הקפיצו את הגדוד שלנו, גדוד מחטיבת כרמלי, למלחמה, ונכנסנו לתוך כפר שיעי מאוד מאוד עוין, שנקרא עייתה א-שייב. נכנסנו בעצם כדי להחליף גדוד של צנחנים, שספג שם אבדות, פצועים, הרוגים, והיה חייב לצאת החוצה להתארגנות. תיארנו את הבית הראשון. תוך כדי פעילות בבית נתקלנו בקיר משוריין, שהייתה לו גם דלת משוריינת שלא הצלחנו לפרוץ אותו. כדי לטפל בו יצאנו החוצה, והקצין שלנו ביקש מאחד הלוחמים לראות פצצה כדי לפוצץ את הדלת. אני חטפתי רסיס כאן בגרון, בצד הימני שלי, רסיס שחדר פנימה ולמעשה פוצץ לי את הריאה הימנית. בשלב הזה לא ראיתי כלום, חטפתי מכה קשה, התחלתי להרגיש קשיי נשימה מאוד מאוד חזקים, ואחר כמה שניות הבנתי שנפצעתי. לקחו אותי מיד, הכניסו אותי לתוך בית אחר שפלוגה שלנו תיארה אותו זמן קצר קודם לכן. אני איבדתי הכרה, הייתי שם פחות או יותר מטופל, כאשר לא הייתה ברירה והשמש עוד מעט צורחת, אי אפשר להשאיר חיילים בחוץ, לכן מפקד הפלוגה החליט להכניס את כל הפלוגה שלנו לבית אחד. נוצר מצב שהיינו בבית אחד 87 חיילים. צפיפות מאוד מאוד גדולה. בסביבות הזריחה אני חוזר להכרה, מרגיש מעט את הכאבים, את הלחץ ובעיקר את קשיי הנשימה מאוד מאוד כבדים. מבטיחים לי חילוץ, שיגיע המסוק, עוד מעט יהיה בסדר, יהיה חילוץ, שמור על הנשימות. אבל ברגע שהשמש זורחת, המחבלים למעשה מזהים את הבית שלנו. אנחנו חוטפים פתאום הפגזה ארטילרית פשוט מדהימה על הבית שלנו. הפגזים מתחילים ליפול מימין לבית, משמאל, מקדימה, מאחורה. אנחנו ממש קולטים שהמחבלים יודעים בדיוק, בבירור איפה אנחנו ומנסים לפגוע בנו. אבל קורה פה דבר מופלא מאוד, הפגזים נופלים מכל הכיוונים ושום פגז לא פוגע בבית. לקראת הצהריים אנחנו מקבלים בקשר פקודה מאוד מאוד מלחיצה, ומודיעים לנו תיזהרו, תתכוננו, יש מידע מודיעיני ודאי שבדקות הקרובות עומדת להתחיל התקפת טילים על הבית. טילים זה לא כל כך נחמד, טיל קודם כל יש לו כוונת טלסקופית מדויקת, הפגיעה שלו היא מצוינת. טיל גם יוצר פיצוץ בחום טמפרטורה של 1000 מעלות, שאנחנו מבינים שטיל אחד שפוגע בבית וחס וחלילה כולנו נשרפים. חבר'ה נמרחים על הרצפה, אני שוכב ממילא מטופל, בתוך שניות אנחנו שומעים את השריקה הנוראית הזאת של הטיל שמתקדם לעברנו. אנחנו קולטים שהכל נגמר, זהו, עוד שנייה לא יישאר מאיתנו כלום, אבל אחרי רגע נשמע פיצוץ מאוד מאוד חזק, שהכל רועד, עיניים נעצמות, אתה אומר בלב, זהו, הכל נגמר, ואחרי רגע יש פיצוץ מאוד מאוד חזק, ואחריו שיט. אנחנו קולטים שהטיל לא פגע בבית. לתדהמתנו הסיפור חוזר על עצמו, טיל חולף מימין לבית, מתפוצץ באיזשהו מקום ולא פוגע. אחרי רגע מגיע טיל נוסף מעל הבית, וככה הטילים חולפים מימיננו, משמאלנו, מעלינו, וברוך השם, בניסי ניסים, שום טיל לא פוגע בבית. קשה לתפוס איך זה יכול להיות, איך הם לא פוגעים בבית כל כך גדול, עומד במקום. רק בשעת לילה מאוד מאוד מאוחרת הצליחו להכניס כוח חילוץ שחילץ אותי לבית החולים. הגעתי לבית החולים בנהריה, עשו לי צילום חזה וסיטי, והכניסו אותי במהירות לרופא. הרופא הסביר לי שקרה לי נס מאוד מאוד גדול. הרסיס שנכנסתי לגרון פוצץ לי את הריאה הימנית, אמנם הריאה נפגעה, אבל חוץ מהריאה הוא אמר לי שהרסיס פשוט שפשף לי את העורק הראשי ולא פגע בו. הרופא אמר לי, תשמע, עוד שברי מילימטר שמאלה, היית מת. הכניסו אותי לאיזשהו טיפול, נקזו את כל הדברים מתוך הריאות, ולאחר מספר ימים, אחר הטיפול הזה, הריאה ברוך השם חזרה למצב תקין. לאחר עוד זמן של החלמה יכולתי להשתחרר מבית החולים, וברוך השם, אחר זמן קצר חזרתי לתפקוד מלא, בלי שום מגבלה, בלי שום בעיה. לאחר שיצאנו מהמלחמה, אז חשבתי ככה, מאיפה זכינו להצלה כזאת מיוחדת, לניסים כאלה מיוחדים שסיימנו את המלחמה בהצלה גדולה כזאת שאף אחד לא נפגע, וגם הפציעה שלי בסוף הייתה נס מאוד מאוד גדול. לפני שנכנסנו למלחמה, חבר'ה שוכבים להם מתחת לעצים בצל בשעה 10 בבוקר, מחכים שיהיה 8 בערב שנוכל להיכנס למלחמה. שוכבים בצל ולא עושים כלום. עמדתי בצד, הסתכלתי על האחים שלי והלב שלי נחמץ. אמרתי בליבי, תגיד, ככה יהודי נכנס למלחמה מתוך כזאת בטלה, כזה שיממון, והבנתי שחייבים לעשות משהו. הלכתי לחבר'ה, אספתי קבוצה של בערך 15-16 חברים,
מעט דתיים, אבל רובם חילונים. אמרתי להם, תקשיבו, יש גמרא שאומרת, תורה מגנה ומצלה. תורה יש לה כוח של הגנה והצלה. בואו נשב, נלמד תורה, ניקח את התורה איתנו, התורה הזאת תשמור עלינו, תציל אותנו, תשמור על הפלוגה שלנו. דיברתי בהתרגשות. חבר'ה להפתעתי אמרו, בסדר, אין בעיה. ישבנו בבית הכנסת שסמוך לבית הספר והתחלנו ללמוד. למדנו לימוד מדהים, לימוד תורה של 4 שעות, משעה 10 בבוקר עד 2 בצהריים, לימוד מדהים. סיימנו את הלימוד, הייתה התרגשות מאוד מאוד גדולה, חבר'ה, מה שאמרו, מרגישים את הקדושה, לוקחים את הקדושה הזאת איתנו, התורה הזאת שומרת עלינו, מצילה את הפלוגה שלנו. וזכינו לראות אחר כך איך השמירה הזאת והעבודה המיוחדת הזאת הצילה את הפלוגה שלנו במהלך המלחמה.